את עבודות המקווה של מרי לדרמן יוקליס צריך להבין על רקע תנועת הפמיניזם הרוחני של שנות ה-70, שבמסגרתה פותחו פולחני האלות הגדולות. הפולחנים הללו העסיקו גם ענף של האומנות הפמיניסטית האמריקאית. אומניות כמו קארלי שנימן, מרי בת אדלסון, בטסי דיימון ואנה מנדיאטה פנו לדגמים של אלות חזקות מהעבר כדי להעצים נשים בהווה. גם המיצג חלומות מקווה של לדרמן יוקליס פנה לפולחני נשים והציג אותם כנשגבים. למעשה הוא התנהל באופן שמזכיר את מפגשי הנשים הפמיניסטיות שהיו נפוצים אז, ושבהם הן רצו לחדש את דתות האלות הגדולות. באותם מפגשים כהנת או מכשפה הנחתה טקס שבו היא שילבה דיון בנשיות עם ביקורת על הדתות הפטריארכליות. המיצג של לדרמן יוקליס הילל את הטבילה במקווה בשפה שרווחה בשיח האלות הגדולות, וברוחו היא נכסה מחדש פולחנים קדומים. לדרמן יוקליס גם ציינה במיצג שלה כינויי אלוהות נשיים שמופיעים במסורת היהודית, וחיברה אותם לטקס הטבילה. כמו מרבית המסורות אשר שמורות לאלות, מטרונית, שכינה, אלת הנשיות היהודית תוארה מאז ימי קדם כדמות המשלבת בין ההיבטים הבאים: בתולה מתחדשת נצחית, מאהבת מלאת תשוקה תמידית, ואפילו אם בוראת נצחית. המקווה הוא הצומת שבו מתקיימות כל האנרגיות הקדושות הללו בו זמנית. באופן מובהק חלומות מקווה הדהד את המיצג מגילה פנימית שהציגה האומנית קארולי שנימן לראשונה בשנת 1975, כמה שנים קודם ללדרמן יוקליס. שנימן היא אחת האומניות הפמיניסטיות האמריקאיות הבולטות ביותר. במיצג שלה היא עמדה מעל במה כשהיא עירומה והוציאה מתוך איבר המין שלה מגילת נייר שעליו טקסט שכתבה. היא קראה את הטקסט לקהל. חשבתי על הנרתיק בדרכים רבות, כמקור של ידע קדוש, אקסטזה, מעבר, לידה וטרנספורמציה. ראיתי אותו כמקור של ידע פנימי. כמו שנימן שכיסתה את עצמה בסדין לבן בתחילת המיצג, גם לדרמן יוקליס כיסתה את עצמה בסדין לבן. שנימן פתחה את המיצג שלה בספרה לצופות כי במהלכו היא תקרא טקסט שכתבה. גם לדרמן יוקליס כאמור קראה במהלך המיצג שלה טקסט שכתבה. גם שנימן קשרה את העשייה האומנותית שלה לפולחני האלות הגדולות, וראתה בצורות ובדימויים קמאיים מייצגים של מקור של ידע נשי קדוש שקשור ללידה ולטרנספורמציה. ואכן חלומות מקווה התפרש עם ההצגה שלו ברוח שיח האלות, ובשנת 1978 פורסם הטקסט של המיצג בכתב העת הפמיניסטי הריסיס, שהוקדש כולו לשיח האלות הפמיניסטי. אבל למרות כל מה שאמרתי עד עכשיו, על הקשר הברור שבין חלומות מקווה לשיח האלות הפמיניסטי ולאומנות האלות, העבודה הזאת גם שונה מהם. בניגוד לאומנות האלות הגדולות שרצתה להחיות פולחנים קדומים, העבודה של לדרמן יוקליס עסקה בפולחן חי שמתקיים עד היום בעולם היהודי. יש הבדל חשוב נוסף. אומנות האלות נמנעה מעיסוק בריטואלים וטקסטים של הדתות המונותאיסטיות, שנתפסו כפטריארכליות בעולם הפמיניסטי. לדרמן יוקליס ביקשה דווקא לתת תוקף ולהעצים פולחנים יהודיים, היא לא ביקרה אותם. השיח הפמיניסטי בארצות הברית של שנות ה-70 ביקר את הדינים היהודיים שנוגעים לווסת ולטבילה במקווה, וראה בהם פטריארכליות המייחסת טומאה או לכלוך לדם הווסת. לדרמן יוקליס עצמה הדגישה את הפער שבין העבודה שלה לשיח הפמיניסטי ששלט אז. בתחילת שנות ה-2000, כשהיא דיברה על פרסום הטקסט של המיצג חלומות מקווה בכתב העת הפמיניסטי הריסיס בסוף שנות ה-70, היא סיפרה: חששתי מאוד מהתגובה של הקולקטיב, הריסיס, מכיוון שבאותה תקופה היה הרבה זעם על הפטריארכיה בדתות בכלל וביהדות בפרט. היא הסבירה שנשים פמיניסטיות רבות התנגדו באותה תקופה לריטואל המקווה וראו בו מנהג פרימיטיבי, אבל היא עצמה ראתה בו המשך לדת הנשית מהעבר. היא הבהירה את העמדה הזאת במיצג עצמו כשהכריזה: כפי שהעלוקות נוטות לדבוק בגורם מארח מזין, כך דבקו אי הבנות גם ברעיון ובכוח של המקווה. לא עוד. המקווה אינו בא לסמן את האישה כגורם מלוכלך.
לסיכום, בשונה מהשיח הפמיניסטי האמריקאי של האלות הגדולות, שדחה את ריטואל הטבילה במקווה, לדרמן יוקלס עסקה ביהדותה בפרהסיה, מתוך מודעות לפער בין העשייה שלה לבין השיח הפמיניסטי השליט. עצם העיסוק הישיר שלה ביהדות באותה תקופה, ולבטח המבט החיובי שלה על הטבילה במקווה, היו שונים מאוד מהשיח הפמיניסטי הכללי שרווח בארצות הברית באותה עת.